מג'דרה? סוג של תבשיל. זה סוג של אורז עם עדשים ביחד, זה מה שנראה לי. עדשים, אורז עם עדשים, נכון? חומים? אורז עם עדשים. מג'דרה זה תבשיל של אורז ועדשים, נכון? זה הדבר הזה שאוכלים אותו, לא? עם החומוס וכל הדברים האלה. מג'דרה זה דבר הכי טעים, אתה יודע, זה האורז הזה עם העדשים, אבל אתה צריך לדעת להכין את זה. מתגנים אורז. סליחה, בצל. בצל זה חלק חשוב. קשה לנו לבכות בחיים. אז אחלה דרך ככה לבכות. שמים אורז ואז עדשים? מחברים את האורז והעדשים ביחד, לא? אני מכינה אורז, אני מכינה עדשים. איכשהו הם לא מגיעים להיות אחד עם השנים. עושה אורז רגיל, שם את העדשים, לא, תגיד אתה. מדגנים בצל, מוסיפים אורז, אבל לפני זה נדמה לי צריך להשרות את העדשים שיתרככו. קודם כל בעצם משרים את העדשים. אתה מתגן את האורז קצת טיגון, אחרי שרותח את האורז קצת חימום. על כל כוס אורז, כוס וחצי מים. יש לך אפשרות להוסיף בשר, יש לך אפשרות להוסיף מכל מיני כרובית, כרוב. קצת שמיר, קצת ירקות. יש משהו צהוב, אולי בר צימפסון זה תבלין? בוא נגיד שיוגורט ליד זה נורא נחמד. אורז עם עדשים, מערבבים ביחד, מבשלים את זה. ויש לנו מג'דרה, לא עם בצל מטוגן או משהו כזה. או עם שועית? אני נראה לך כמו אחד שיודע להכין מג'דרה. נראה לי מערבבים שם את האורז, מחכים שהעדשים קצת יתבשלו, שמים את הכל ביחד וזה יוצא טעים. אני לא עושה, אני רק אוכל. עשינו מג'דרה. מג'דרה, כן. זה נחמד. קצת מלוח, יותר מדי לפעמים, אבל כן, זה נחמד. זה התוספת האהובה עליי, יחסית לצ'יפס וכל השטויות מסביב. מג'דרה נשמע כמו אחלה דבר לתת במקום צ'יפס. פסטה יותר עושה לי את זה. זה טעם מוסף לאורז. אל טעם ואיך אין מה להתווכח, אתה יודע, כל אחד והזה שלו. אתה יודע, זה לא חומוס, אין איזה פילוסופיה או משהו כזה. זה כאילו בריא? בריא. יותר בריא מצ'יפס. דווקא כשאתה מרגיל את הילדים על האוכל של ביתי, זה התענוג. אולי הייתי עושה להם קומבינציה ושמה קצת צ'יפס במג'דרה? עכשיו זה נהיה נורא מודרני, כי כל הטבעונים אוכלים את זה, כי זה חלבון מלא. פחמימות ריקות, כל השיט הזה, אבל אני לא באמת מתרגלת את זה בבית או משהו. ברגע שאתה מוסיף לו למג'דרה קצת סלט וקצת פיקנטי חריף, דבר אליי. כן, אתה יודע, לא וואו, אבל סבבה. זה מדהים. מה, ג'דרה, הכנת לנו אורז? נשמע כמו איזה ליין של מסיבות גייז. נשמע לי משהו עיראקי, משהו צפון אפריקה. זה משהו מרוקאי, תימני? ערבי כנראה? לא יודעת, מצרים עיראק מרוקו? אם זה מאכל פולני, אני מאוד אופתע. לא תימני בטוח, תימני זה חילבה וג'חנון. זה לא עיראקי, כי אני עיראקי וזה לא... עיראקים, טריפוליטאים, בולגרים, רומנים, כולם אוכלים. אף אחד לא לוקח את זה על עצמו? אז קח את זה לעיראקים, יאללה, נו, בכיף שיהיה. סבתא, אם את שומעת את זה, אז רק בגלל הרעיון הזה, והוא פתח לי את כל התיאבון, אז הייתי מעוניין שתכיני לי מג'דרה. אמא, תכיני מג'דרה יותר.